בסרטון הקודם, קודם כל, סליחה שבסרטון הקודם לא הודעתי לכם שאני... זאת לונה. למה היא? פליז. לונה, תעשרי לי. טוב, לא נורא. זה חלק 2 קודם כל, רק אומרת. הנה, אני מעוברת לחברה שלי, שהיא בכלל, אני לא מכירה אותה במציאות. בסדר, הבנתם. אוקיי. איפה היא? איפה היא? לא כתוב. השתמשתי איתה באותו חדר. איפה היא? זה תמיד מסומן לי. טוב. בואו נקנה בינתיים דברים. תראו מה אפשר לקנות. יש משהו שאני ממש רוצה לקנות. והוא שמנוי. וכאילו אני אוכל לבוש את זה. אבל לא נראה לי שזה כאן. לא, זה לא כאן. זה כאן. מקווה שהמחירה לא הסתיימה. הנה אני רוצה לקנות את הכובע הזה שיש לה כאן. וגם אני רוצה עוד משהו. איפה זה? לא, זה לא כאן. אוי, סליחה. הנה, זה מה שחיפשתי. אני רוצה את השיער, לא שיער, את החולצה הזאת. תראו את זה. זאת. ואת זה. אני רוצה את שתיהם את הכובע שהוא עולה 60 או את הפה או את החולצה. מה בא לי? אני רוצה את החצאית. והיא עולה 109 ומה שאני רוצה גם עולה 109. נראה לי שזה עולה 109. בוא נבדוק. 105. בסדר שאני אקנה את זה, נכון? כן. בוא נראה מה עוד יש. וזה חלק שני, אם לא אמרתי. בא לי גם את המכנס הזה. בא לי גם את השיער הזה, הוא גם ממש יפה. וגם זה. גם החולצה הזאת ממש יפה. תראו איך היא... כאילו... לא משנה. בואו נבדוק מה יש כאן. סוד עץ, נעלה סוד עץ. מוזר. בואו נבדוק מה פה של מנוי. אוקיי, בסדר. גם המכנס הזה ממש יפה, אבל גם אין לי מספיק כסף. המעודכנת, יש שם משקופיים ממש יפות. הנה, אוקיי. תראו. מה אתם אומרים? כדאי לחסוך כסף?
אוקיי, הסרטון הזה יהיה 6 דקות, ובא יראות לכם משהו די מגניב. אתם הולכים לכאן, ואז זה הופך אתכם לככה, ואז זה נותן לכם להיות ככה. טאדה! ואני גם מתנה. טוב, אני אביא מתנה לעצמי, אם כבר אפשר. זה טוב מה שהבאתי לעצמי. אוקיי, ביי יוש.